אהלן חברים, מה שלומכם? אני כאן היום עם הודעה דרמטית שהולכת לשנות לכם את הקיץ, להפוך לכם את סדר היום, להעיף אתכם באוויר. אבל לפני זה אני מזכיר לכם שבראשון לאוגוסט, כמו שהבטחנו, נגריל שעון חכם לאחד מהמובילים במשחק גשם של שטרות, וכל זה יהיה בלייב, אז אל תפספסו. אז הבטחנו לכם משחקים שווים, הבטחנו לכם חלוקת פרסים, והבטחנו שהקיץ הזה לא יהיה משעמם, ולכן תהיו קשורים, תיכנסו לריכוז, תכינו את הפלאפונים, כי משחק כזה עוד לא היה. שימו לב חברים, הקלברמניה יצא לאוויר, והחל מעכשיו יש לכם סיכוי לצבור סכום כסף במשחק ולקבל תמורתו פרסים שווים. לאור הביקוש הגדול החלטנו לאפשר לכם לצבור מטבעות במשחק, ובעזרתם להזמין פרסים אמיתיים שנמצאים בחנות. שמעתם נכון, לא הגרלה, לא תחרות. אתם מזמינים את הפרס כשיש בידיכם את הסכום הדרוש. נציין שמלאי הפרסים מוגבל ומתחדש מפעם לפעם, אז חשוב למהר ולעקוב. חבר'ה, החלוקה של הפרסים היא אמיתית לחלוטין, זה לא יהיה כל כך פשוט, אתם תצטרכו קצת מזל ולשחק בלי להתייאש, אבל בסופו של דבר כל אחד מכם, אם ירצה, יוכל לזכות בפרס שווה. טוב, אז נעשה מעבר קצר על המשחק, בלי הרבה חפירות, ממש זריז. מבקשים ממני להירשם, אז אני אכניס את הכינוי שלי. Clever Games. אוקיי, זה שלב מאוד חשוב, תקשיבו טוב. אם הגעתם למשחק הזה בעזרת אחד מהחברים שלכם, אז תכניסו את הקוד שקיבלתם מהם, וככה הם יוכלו לקבל כסף על זה שהם הביאו אתכם למשחק, וגם אתם מקבלים כסף על כך שנרשמתם למשחק דרכם. זאת אומרת שככל שתזמינו יותר חברים, ככה תוכלו לעשות יותר כסף. חבר'ה, תשתפו את הסרטון הזה, תשתפו את האפליקציה, תזמינו כמה שיותר חברים שרק אתם יכולים, ותאיצו את הסיכויים שלכם לזכות בפרסים הגדולים. אוקיי, אז אני הוזמנתי על ידי חבר טוב שלי, והנה הקוד שהוא העביר אליי, ונרשמתי בהצלחה וזכיתי ב-500 מטבעות מתנה בגלל שנרשמתי דרך החבר שהזמין אותי למשחק. אוקיי, מעולה, אז זה המשחק שלנו, חברים, שימו לב. אוקיי, המטרה שלי בעצם זה לצבור כמה שיותר כסף. למעלה יש לי את מספר הסיבובים שנשארו לי. כמובן שמספר הסיבובים מתעדכן כל חצי שעה, אנחנו מקבלים 15 סיבובים. יש לנו עוד אפשרות לזכות בסיבובים נוספים בהמשך. שימו לב, מצד שמאל למטה יש לנו את תיבת הזהב היומית. היא מחלקת לנו פרסים על בסיס יומי, והיום זכיתי בבטריה אחת. שימו לב לכפתורים מצד ימין, יש לנו את החנות שלנו. תראו איזה פרסים שווים ארגנו לכם. יש פה ספינר, ויש פה ספינר של משחקי הכס, יש פה שעון חכם, יש פה טאבלט, אפילו פלאפון. שימו לב שיש לכם פה את המלאי, רשום למטה. המלאי של ספינר לדוגמה, יש לנו 100 יחידות כרגע. שעון חכם 5, טאבלט 2, וכמובן שהדברים האלה יתעדכנו בהתאם לדרישה. יש לנו משימות. זה הקוד שלכם. ואת הקוד הזה אתם חלקים לחברים שלכם ואומרים להם שבהרשמה למשחק יכניסו אותו. זה חשוב מאוד חבר'ה, זה יכול לעזור לכם להשיג את הפרסים מהר יותר. בנוסף יש פה דרג אותי, יירשם כמנוי ביוטיוב. על כל הדברים האלה אתם מקבלים מטבעות, אז תעשו אותם חברים. שיפורים, מה זה אומר שיפורים? אתם יכולים לאמר על הכל או כלום, כן? שזה קצת מסוכן, אבל תחליטו אתם בעצמכם. אתם יכולים לטעון את הבטריות שלכם תמורת סכום סמלי, להכפיל את מכסת הבטריות ועוד. כאן יש לנו מעקב אחרי הזמנת הפרסים שלכם. זאת אומרת שאם הזמנתם פרס, הוא יופיע כאן ואתם תוכלו לראות מה הסטטוס שלו, עוד כמה זמן הוא יגיע, מה מספר המעקב שלו ועוד. זאת אומרת שתמיד תהיו בשליטה. כאן יש לנו טבלת המובילים שלנו. אם תהיו במקומות הראשונים תוכלו לראות עצמכם, וזה מגניב. פה, כדי לקבל את הפרסים אתם תצטרכו לעדכן את הפרטים שלכם. אוקיי? שם מלא, עיר מגורים, רחוב, מספר דירה, מיקוד, ולקרוא את התקנון, חשוב מאוד, ולאשר שקראתם אותו. רק אם תאשרו את התקנון נוכל להעביר אליכם את הפרסים. פה אני יכול להכניס סכום מסוים החל מ-100 מטבעות עליו אני רוצה להמר. זאת אומרת, כרגע הכנסתי 100 מטבעות, או שאני זוכה או שאני מפסיד את כל ה-100. מה זאת אומרת זוכה? כדי שאני אזכה אני צריך לפחות 2 תמונות זהות שיצאו לי. אם יצאו לכם 3 אייקונים זהים, הסכום שתזכו בו יהיה גדול פי 3 מהסכום שהימרתם עליו. קדימה חבר'ה, תתחילו לשחק, הפרסים מחכים רק לכם, מהר לפני שיגמר.